תלך אל השוק, תראה אותה בוכה, אישה יפה בין הפירות, מוציאה מקלטה, הרוכבים לה צועקים, מה קרה לחמודה? זה אהובי שלא רוצה, הוא מצא לו נערה, תפוחים ותמרים, המתיני את יומך, הוא לא שווה את הכאב שמתרוצץ אצל בלב. היא אוהבת האיש שלא אוהב אותה, שימת פרטים לחיילים שושנים, לך לא מספיקים, אתה רוצה לשעות לגן עם ניסיון חיים, אתה רוצה ילדה נערה ומגנתים, כי לך תפוחים ותמרים, המתין כי יש לי יומך, הוא לא שווה את הכאב שמתרוצץ אצל בלב. לה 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 שאתה תרצה אותה אהובה, רק שלא אהוב מתאים, מתאים מאוד. כי לך תפוחים ותמרים, המתין כי את יומך, הוא לא שווה את הכאב שמתרוצץ אצל בלב. כי לך תפוחים ותמרים, המתין כי את יומך, הוא לא שווה את הכאב שמתרוצץ אצל בלב. טוב אורחות ברוכים יקרים, ברוכים הבאים לפאר דוד לחגוג יחד עם האור החתן משפחת דרעי את בר המצווה. המשפחה מקבלת את אחרונה האורחים, ואנחנו בעוד כמה דקות נקבל אותם כאן לרחבת הטקס עם הרבה מחיאות כפיים, אבל יש לנו עוד קצת זמן עד שיגיעו כולם, ואנחנו בינתיים נשיר איתכם יחד כמה שירים ארץ ישראלים, ולאחר מכן יש לנו ערב באמת תוסס עם הרבה מצב רוח, מחיאות כפיים וריקודים וחנה כיאה לקהל שאוהב לעשות שמח. ובכן, בואו נשיר קצת יחד במחיאות כפיים ונחלק לכם כמובן קצת טופי מרים קשקשנים בידיים ומצב רוח טוב. כבר מההתחלה אנחנו רוצים להוכיח פה למשפחת דרעי שהגענו איתם, הזמן את השנים יניס וקצת בינה בלב יכניס, ואנחנו רוצים את כולנו יחד עם מצב רוח טוב במחיאות כפיים בבקשה. יאסר רובה, הנה השולחן הראשון. הזמן את השנים יניס ותחינה בלב, אבל שדרים שדרים ללכי הייתי מחביא שלושה, הייתי נספק הראשונה לשולחן הזה, הייתי נספק נפנק שירה וגם נדעים יחד לבית. יש תגלה
שכשנבוא נמצא תשובה. בוא נתראה ככה יחד, ונמצא את התפילה, כולם, לאן הולכת התפילה, ומי ישיר לשאלה, ומי ישמעני, ומי ייקח מלבנו, וינלך לאן נבוא, היי בסוף הדרך נחכה. עכשיו ישרו עד הרבה ישמידה וכשנבוא נמצא כל הכבוד יחד ונעניק לה גם קלטת לזמרת השולחן נפלא הזה יחד שיזו וסינדו ושמחת מאור נגנו ושירו בכל חזק ובשמחה אתם נתן כולנו וכן נדע אם יש תקווה שכשנבוא נמצא תשובה וכשנבוא נמצא שכשנבוא נמצא פעם בקצת קדימה נגנו ושירו בכל חזק ובשמחה כל הכבוד לצלטן וצופים וגם לכם נעניק לו כרגע לשולחן הנפלא הזה כאן. כל הכבוד לאגף הרבע הזה כאן של הצד הזה הוא על הכיפק. נעבור גם לשולחנות אחרים, נראה כמה מצב רוח טוב של כולם. כן, כן, רבותיי, הכל פתוח, אנחנו רוצים את כולם למחיאות כפיים. הכל פתוח, יחד, גם שמאל וגם ימין, למחיאות כפיים. רבותיי, למחיאות כפיים כולם, תתעורר. ראיתי את הכנרת זוהרת בטוחי והסתופרת אליה ביתי וחשבתי לעצמי הכל השני כל אנחנו כאן שרים יחד ראיתי את הסד הפתוח ממחר וכל שבגמיים נוברת בסתימה חשבתי לעצמי הכל השני כל אנחנו כאן שרים אתם שרים יחד הכל פתוח ולא מאוחר מצב הרוח יסתבר היום ונגשנו ושרים כל עוד אנחנו כאן יפה מאוד יחד וגם השולחן הזה נתחיל דורר איתנו יופי הייתי בעפולה, הייתי באילת ובשמורת החולה מצאתי לי מקלט חשבתי לעצמי טוב עוד אפשרי כל עוד אנחנו כאן שרים וכשהביתי הייתי חשיב נגע וכשהסתכלתי הייתה לי חדילה חשבתי לעצמי טוב עוד אפשרי כל עוד אנחנו כאן שרים הכל פתוח ולא מאוחר מצב הרוח תשתפר נחת קדימה וכולם וייתכן מאוד ושרים כל עוד אנחנו גם שרים קדימה ואופה קטע קריאת שמונה יפה כן השולחן הגדול הזה כבר רוצים אתכם במחיאות כפיים כולם בקצב הלכתי בחרמונה, אכלתי עליו, נפגשתי עם ממונה, נשים דקה, נסעתי לעצמי, הכל עוד השרים, אז אנחנו גם שרים, כל פתוח, כל הסוף מאוחר, ולמצב הרוח, תשתפר מחר, הכל עוד יסתכל, הכל עוד השרים, כל עוד אנחנו כאן שרים.
כל אסתר המזמרת, אני גם לה קלטת במתנה לאסתר יחד, כל הכבוד. כן, בואו נשבח כולנו יחד את ירושלים, שבחי ירושלים, ונצאת כולכם יחד איתנו עם הרבה מצב רוח טוב, מקריית שמונה לירושלים, ונחיות יחד. אוקיי, יחד, והופה. ובוא נשמע את כולם בקצב. שבחי ירושלים את אדוני, הללי אלוקי ציון. שבחי ירושלים את אדוני, כל הכבוד. הללי אלוקי ציון. וכולנו יחד, כי וכולנו נהיה כפנה על הבקצת שלו שרבי הללי הללי אלוהי ציון, הללי אלוהי ציון. כל הכבוד על הגברים יחד, וגם קלט את השולחן כאן של הגברים. שבחי ירושלים את אדוני, הללי אלוקי ציון. שבחי ירושלים את אדוני, ושוב אתם יופי יפה מאוד כל הכישרונות כאן, באמת שאני חושב באמת על הכיפק שאוהבים לשיר, זה דבר יפה מאוד. בואו נשיר משהו ביחד, כן, לפני שנעבור עוד מעט למוזיקה מזרחית, מוזיקה מרוקאית, דיסקו, סמבה, למבטה, רוקנרול, אבל בואו נעבור, כמובן נשאר כאן בתחום הים התיכון, במחרוזת יפה של שירי ארץ ישראל הטובה, מחרוזת שנקראת בקספה בחצי היום. ואני יוצאים את כולם במחיאות כפיים לפני שנקבל את המשפחה, במחיאות כפיים יחד, ואופה! הם הכפיים, הופ! הקספה בחצי היום שהשיר שקוע, הייתי ככה דורש וכזה מקוע, כולם אומרים לחזור ולחסיתאות, אותי חלום וחלום, כל הכבוד! כולם הילדים אותו גם! ללי ללי, איזה לכבוד, כולם הילדים אותו ללי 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 ללי, איזה לכבוד, יש כבוד!
בחור הולך עם בחורה ויבוא בין ארבעים ירדף לי ישר בין הידיים אמר אבי לבחור שלא ישירו תבנה עצמי ותתחלפי לי יש תבוא תול הילדים רגע לשולחן המזמר נמיקו קלט וסלימה ההיסטוריה חוזרת שום דבר לא עבר לא נשכח עוד נזכור תחת גשם חוזרת איך בסוריה עד החלמה עוד נזכור תחת גשם חוזרת איך בסוריה עד החלמה אל אלמינת מוצח לא נדחה את בסדות הדרום על חליל אל חצרת מוזונת מזרחה עם מקלוקת הגריפרת הוביל אל חצרת מוזונת מזרחה עם מקלוקת הגריפרת הוביל כל הכבוד גם בשביל תקיות קטן של הסבבה כל החברים שוב הפיתור הקטור היום מזל מאור איזה כסף תחזר והמחשה שוב הלכה בשדה איזה כסף תחזר והמחשה שוב הלכה בשדה ולהיות כפיים את הגורי רגישה לקחו משערה יופי ונרלי כתוב את ההדלקה ושלהבת ירושה וגם שלטת לשולחן הזה ושלהבת ירושה מגלת כפיים יחטא היד לחטות הלידה חולות וזוג יצא לו לצייר בה חולות ועל ראשו ניגעת מסלטי התנוות ושקיבל כל כמונת ובול לבדה וחד כמלנדה חולות וכך נולדתי אנגידה חולות אז לכן די בידה חולות ולא חדתי את נביא האיש הזה עם הקפלה על נחמד ולגנגי אל העולם ותהבי כמלנדה חולות כל הכבוד לרוחות והרבים שלנו יחד אפשר לשיר אותו לבוקר אבל אנחנו חייבים לקבל מכל דבר אנחנו רוצים קודם כל הכיוון הכי יפה שיכול להיות זה שאנחנו תכף נקבל את מאור תכף נקבל את מאור עם הרבה מחיאות כפיים הרי כולנו לכבודו התכנסנו הערב לחגוג איתו את בר המצווה נבקש גם האורחים שהגיעו עכשיו להתיישב במקומות בבקשה כן, אחות אחים יקרים, אמא תמי, אבא מאיר ואחות הגר כבר מחכים איתנו ביחד כאן ליד שולחן הנרות, ליד הפרחים, ליד השמפניה, לקבל את החתן, את הגבר, את מאור, ועד שמאור לא ישמע מחיאות כפיים הוא לא ייכנס. רבותיי, היום שלו, ותנו לו מחיאות כפיים מכל הלב. מגיע לו מחיאות כפיים למאור, ובואו נראה את מאור נכנס לאולם. רבותיי, זה לא מחיאות כפיים, זה לא מחיאות כפיים, תביאים עד הקשר, וופה! בואו נקבל פה, רבותיי. וופה! מחיאות כפיים למאור.
איפה מחיאות הכפיים בבקשה? מחיאות הכפיים, הנה מאור נכנס לטרקטורון. מאור נכנס לטרקטורון ונקבל את מחיאות הכפיים את מאור. אתם מנמוכים. הנה טרקטורון משגע. רובה! כן, הנה מאור נכנס לטרקטורון. קבלו אותו! רובה! איזה יופי! כן, רבותיי, תנו מחיאות כפיים לטרקטורים, לנהג הטרקטורון. כן, הנה עכשיו, החתן שלנו עכשיו, מאור. לא ניתן לו מחיאות כפיים, והאור יגיע לכאן ליד ההורים, ליד הגר, בבקשה. תודה לטרקטורון. כן, אתה יכול לרדת מאור, לגר. יופי, תודה רבה לטרקטורון. והנה עכשיו, בוא לכאן מאור, בוא לכאן בבקשה. בוא ניתן לו מחיאות כפיים, הנה מאור הגיע. הופה! יחד, הופה! בקצב! יופי! כן, נבקש מכל האורחים שעומדים בבקשה לשבת. כן, כל מי שעומד עכשיו, כולל הילדים הקטנים, אנא חיזור למקומות, תודה. ואנחנו מיד נקבל את מאור החתן למיקרופון. כן, אנחנו רוצים לעשות הדלקת נרות, לא לסיים אותה באור הבוקר שיגישו לנו קפה ועוגה עם סיום הדלקת הנרות, אלא לעשות את זה קצר ולעניין והרבה מצב רוח. ובכן, אנחנו נקבל למיקרופון. כן, הנה החתן בבקשה. מאור, תבדוק שהמיקרופון עובד. 1, 2. 1, 2. יופי, על הכיפאק. כן, בוא נקשיב למאור, נראה את מה שיש לו לומר לנו. מאור, המיקרופון לרשותך, שחק אותה. ביקשנו להיות ייחודיים יותר מכולם, ולומר לכם כי אין בכוונותינו להעלותכם בטקס הדלקת כל הנרות, ובטוחני על כך כולכם נושאים אלינו תודות. ואם כך, הבה ניגש להדלקת 2 נרות, וזה באמת עניין של מה וכך. הנר הראשון, יעלו ויבואו להדליק סבי וסבתי חסיבה ויצחק מלכה. הם אשר ליווני, גדלוני ועשו הכל כדי שיהיה לנכד אהוב ונאמן. כן, יחד בבקשה. רק שנייה. כן, החתן ניגש בעצמו בבקשה, נכון? בואו ניתן מחיאות כפיים בבקשה. קבלו אותו, הוא ניגש. סבתא וסבא, בבקשה. הנה הפמודים. תודה רבה. כן, ומאור, מגיע לו מחיאות כפיים. בבקשה לנר הראשון, תעניק לסבתא וסבא. הנר הבא בבקשה. הנר השני. נר זה ידלק לכבוד האורחים, לכבוד הוריי היקרים ולכבוד אחותי. לכבוד תפארת מדינת ישראל, ידלק הנר על ידי סבי וסבתי אליס ויצחק דרעי האהובים. בבקשה, וכמו כן הוא גם ניגש אליהם למחיאות כפיים.
עכשיו שימו לב אורחות אחים יקרים. חתן בר המצווה מאור, כשמו כן הוא ידליק באור גדול את כל הנרות בעצמו. בשם ההורים, בשם הגר, בשמכם, בשם הדודים והדודות, בשם כל מי שנמצא כאן באולם, בשם חיילי צה"ל, בשם כל מי שאתם רק רוצים. בואו בבקשה נקבל את החתן ואנחנו נשאיר לו את השיר אוף גוזל, כולנו יחד. הוא עוזב את הילדות ועובר לבגרות בטיסה כמו שאומרים. יחד לא ניתן לו בבקשה בשיר הבא. הגוזלים שלי עבדו את הקר, פרצו נחלי ואחו, ואני ציפור זקנה נשארתי בקר, מקווה מאוד שהכל יהיה בסדר, תמיד ידעתי שיבוא היום שבו צריך להיברר, אבל עכשיו זה ככה בא לי פתאום, אז מה הפלא שאני זה הדואר, ובלכם זה יחד איתנו, הוא גוזל, חתן את השמיים, כוס לאן, כוס לאן, שבא לך רק אל תישא, יש נצר בשמיים, הוא לך. הגוזל שלה הוא עצמאי, אבל תמיד נשאר בקן. עכשיו נשארנו לבדנו בגן, אבל כולנו ביחד. חכי אותי חזק, תגידי כן, אל תדאגי ביחד, כן להזדקן. ביחד כולם, הוא גוזל. בוא נשמע את העובדים. כוס לאן שבא לך, רק אל תשכח, רק יש נשר, יש נשר בשמיים, הוא לך. אני יודע שככה זה בטבע, וגם אני עזבתי כן, אבל עכשיו שנעבור אליו, אז מפליץ את זה בגרון, מפליץ את זה בגרון, ושוב אותי, הוא גוזל, להפוך את השמיים, כוס לאן, כוס לאן, לא ככה, שבא לך, רק אל תשכח, רק אל, יש נשר. יש קשר בשמיים, הוא לך, וגם הצד הזה, יחדים הוא גוזל, חתוך את השמיים, כוס לאן, כוס לאן, שבא לך, רק אל תשכח, יש קשר בשמיים, הוא לך. הוריי היקרים, משפחתי הנכבדה, אורחים נכבדים ויקרים, מקדם אני איתכם בברכת ברוכים הבאים. נודע אני לכולכם על השתתפותכם בשמחתי ובאון כנסי לעול המצוות. ידע אני את עוצמת המעשה ביום זה שבו אני נכנס לעול המצוות, ומהיום הזה אני מתחיל להניח תפילין ולהתעטף בטלית ולהיות אחד מתוך 10 במניין. נוטלת עליי אחריות כבדה. להיות אדם ולאיש בישראל זה גם חובה וגם זכות. מהיום ואילך כל אחריות על מעשיי
עוברת אליי, ומקווה אני להצליח במסיבה הנכבדה. מוריי ורבותיי, מצוות הנחת התפילין היא מצווה יקרה וחשובה. בעצם הנחת התפילין על יד שמאל לצד הלב ועל הראש כנגד המוח יש בהם סמליות רבה. משכן הרגשות אינו הלב, ומשכן הבינה וההיגיון אינו המוח. השילוב של ההיגיון והמוח עם הרגש והלב היא הדרך האמיתית לעבודת השם. כפי שאמרו חכמינו זיכרונם לברכה, נגד הלב והמוח יהיה מקום הנחתם. ולמה? כדי לשעבד את הלב ואת השכל לעבודת אדוני. רק בקיום מצוות הנחת התפילין מתחזק האדם על יצר הרע, שכידוע לכם, לכל אדם יש יצרים, יצר הטוב ויצר הרע. ואנו מצווים לעבוד ולאהוב את השם בשני היצרים, שנאמר, ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך. אומר המדרש, בשני לבבותיך יצר הטוב ויצר הרע. מצוות הנחת התפילין מסייעת לאדם להתגבר על יצר הרע שלו. קיום המצווה מנחה אותו בדרך הטובה והישרה. ועל כך אני כולי מלא תקווה שבזכות הנחת התפילין אזכה להיות ילד גדול, נאמן ומסור ואזרח טוב למדינה. ולכם הוריי היקרים, ברצוני להודות לכם על כל מה שעשיתם למעני. תודה לכם, ובטוח אני כי לא אאכזב אתכם. למשפחתי ולכל האורחים תודה שוב על בואכם, ונזכה כולנו לראות בביאת המשיח צדיקנו, ונשלח ברכה לכל חיילי צה"ל במדינת ישראל. ובא לציון גואל ונאמר אמן. אמן ואמן. מחיאות כפיים מגיע לחתן. כל הכבוד. כולו כפיים. הוא גדול, הוא גדול, הוא גדול. הוא גדול, הוא גדול, הוא גדול. הוא גדול, הוא גדול, הוא גדול. הוא יודע לעשות כמעט הכל. אין כפיים. הוא גדול, הוא גדול, הוא גדול. הוא גדול, הוא גדול, הוא גדול. הוא גדול, הוא גדול. ומיד מוסיף את השמפניה יחד. כן, ימזגו גם שמפניה אחריי. מגדל השמפניה שייך למשפחת דרעי, שייך למאור החתן. איך נשפכים מפלגי שמפניה ונמרות משקה כוסי, את תגיד שאור המדען על הגיבות התזוזי. השושנים יכולתי שנה מאחורי שולחן הפרי, אבל אנחנו מול השטח כאן יכתבי כקלרי. הנשסור הכל וסמכתרי האמצעי הקרב החדשי איך היום נזור השקים על השקים. כן, אנחנו נרים כוסית לחיים, רבותיי, לחיי משפחת דרעי, המארחים שלכם, תמי, מאיר, הגר ומאור החתן, וכל בני המשפחה, הסבים והסבתות, הקרובים והקרובות, כולנו יחד, ובהחלט לתושבי קריית שמונה הנפלאים. בואו נרים כולנו יחד נרות למעלה, ושלוש פעמים לחיים. לאחר מכן נפגוש את המשפחה ברחבת הריקודים במעגל הורה, ולאחר מכן יהיה לכם משהו הפתעה יפה בווידאו קליפ, הפתעה מאוד מאוד יפה ונעימה לחתם בר המצווה. בואו נרים את הכוסות למעלה ושלוש פעמים לחיים. לחיים! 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 יוצאים לדרך, הופה! יד ביד כולם בקצב, הופה! עכשיו לא יוצאים, כולנו קמים להורה, הורה לחתן, הורה למשפחה, מיד נארגן את המעגל, הנה יוצאים לדרך. אני מאמין בסלמה, הגיע המשיח, אני מאמין בסלמה, הגיע המשיח, אני מאמין. משיח, מה זה זאת?
משיח, משיח, משיח. עוד רקדנים במעגל. משיח, משיח, משיח. אוי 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 אוי. משיח, משיח, משיח. אוי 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 אוי. מעגל, מזל טוב לכל המשפחה, חברות. כל אהבה לירושלים, הישר. בירושלים, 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 בירושלים. ובחורים בארץ החשוב להפדידה היא מארץ מצרים. וישלחנו לשם את הכל, וישלחנו לשם את הכל, וישלחנו לכולם את הכל, וישלחנו לשם. תהיות כפיים בירושלים. אבל טוב לחג המצווה. בירושלים, בירושלים.
וששון, היי כפיים. מאי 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 וששון, מאי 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 מאי, יפה מאוד עוד אחד. יפה מאי וששון, ממראה הישועה, יפה מאי וששון, ממראה הישועה. מאי מאי מינרלי, מאי מאי מינרלי, היי כפיים. מאי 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 וששון, מאי מאי יופי. יסנדו השמיים, יסנדו השמיים, את הגלה הרב. יסנדו השמיים, יסנדו השמיים, יסנדו השמיים, את הגלה הרב. עיר המיה, עיר המיה, עיר המיה, איפה הגר? הגר מתנים? כן, גם תמיד למרכז. אנחנו נתחיל את מחיאות כפיים. שיר מיוחד להגר וגם לאמא. ריקוד מיוחד. תנו להם כפיים. רקדי הגר. הופה. הופה. מה יפות אמצעי עיניים. איפה כפיים, כן, וגם החתן שלה בלכת המעגל, אבא מאיר ומאור ביחד, בבקשה, קדימה. בואו נקבל את המחיאות כפיים, משפחת דרעי, בבקשה. מה יפות בין שתיה, ישלם מה תשאלו אליה, אשתתוך ליבה. לנגנו בקול, לא נפסיק הברנים עד יעלה האור. רקדי, יחסי, בתוך הקצב, וכולם, בתוך המעגל, משפחת דרעי. משפחת דרעי מרחבת ומוסרת כמו ציפור קטנה, בתאית גועשת כמו בים אכזר, ומיד עומקת כמו הייתה פרקה. ושוב כולנו נגיע ככה לסנדי וחגר. בתוך הכסף, בתוך הכסף, רקדי, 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 ידך רקדי, בתוך הכסף, בתוך הכסף, רקדי, רקדי, הופה! שלכולם תעבור. ימנת הביניים יוצאת לדרך, שיהיה לכם בגאות. זה רק תחילת הערב שלנו. הופה! אתה
להחליט שאנחנו מוכנים לשבת לאכול בתיאטרון את המנה הביניים שיצא לדרך. 5 דקות של אכילת מנת הביניים, לאחר מכן נתרם פה וידאו קליפ ותאמר לכולם. כן, מיד יש לנו איזה ברכה בהמשך. תבקש מהאורחים לשבת בבקשה. מיד. זאת המדרגה כאן, אני מברך לך כמה דקות, זאת החופשי. כן, דודה יפה, תגידי 1-2, זה עובד? 1-2. יופי, בבקשה. מאור, היום סיימת 2 תקופות. תקופה אחת מן הילדות, אתה עובר לבגרות. והתקופה השנייה, סיימת היום את כיתה ז', ואתה עולה לכיתה ח'. לכבוד זה כתבתי לך משהו מאוד צנוע. סוף זה תמיד התחלה של משהו אחר. טוב יותר, רע יותר, לא יודעת מה יותר. משהו אחר. כשהדרך נגמרת, מתחיל איזה שביל. כשהלילה נגמר, הבוקר מתחיל. כשנגמרת שעה, עוד שעה מגיעה. רק בסוף הידיעה מתחילה השגיאה. סוף זה תמיד התחלה של משהו אחר. יש תמיד יום אחר לכל יום שעובר. כל חלום משומש מחליפים באחר. כשנגמרת שנה, עוד שנה מתחילה. כל תשובה מתחילה רק בסוף שאלה. כי סוף זה תמיד התחלה של משהו אחר. כשהסרט נגמר, החיים מתחילים. הצלילים מתחילים שאין כבר מילים. כשנגמור את הצליל, נתחיל צליל אחר. כשנגמור את השיר, נתחיל לדבר. סוף זה תמיד התחלה של משהו אחר. טוב יותר, רע יותר, לא יודעת מה יותר. משהו אחר. ולך מאור, משהו טוב. תודה רבה, דודה יפה. כל הכבוד, נשמע במיוחד למאור. ממאור סמלת ויצור של הגר יחד עם מאיר. אבא מאיר יכול ללמוד עם הגר, בטח. משפחת דרעי. בשעת דממה ובשירים, בשעת חריש האדמה, בשעת שלום ומלחמה, עלה לחש מבלי נסים, מילה שהיא הרבה מילים. ומשפחת דרעי רוצה להזמין את כל הזוגות להצטרף אליהם, כל המשפחה בבקשה, בחדרים הקרובים, הרחוקים, כולם קמים לרקוד איתם ביחד בבקשה. לא נשכח שיש לכם עוד מנה עיקרית בדרך, מי שעושה חשבון לקלוריות, לא לשכוח. ועכשיו נזמין את מוריה לרקוד יחד עם מאור בבקשה. מחיאות כפיים למוריה חברה. מוריה ומאור. יופי. כן, שמענו פה לכמה זוגות ברפרה. אישה אחת ומרבות בה הדמויות, אמא כל אותן הרגשות בקושר לדמעות, והיא האופק הרחב אשר הזמן בו לא חלם, והיא גובר והיא עבר והיא
קצב הטנגו. ובוא נזמין את כל הולכים בקצב הטנגו. הרבה זמן לטנגו לא יישאר לנו היום, גם אני עסוקים עוד כמה דקות המוזיקה ולא מעצורים. היא נזרקת אילמת מול חלון יפתי כמו גיטרה או גיטרה בטרום נלבי שירתי לי אני גיטרה ואני חילי רבי למות מבודדות ודם גלמות מבלי בית אהבה לי נותרת רק בחטא נלבי נביא דממה קצב הטנגו. מכלנה יפתי שלי בחלום קבע ומי שיודע הטנגו לא מוותר. חיבוק קטן לפני הפסקות לב. ישר לקוסטה דל סול. אבל זה נעמה סנולר. Hey,
דרום אמריקה לארגן בקרנבל, בוא נעשה קרנבל ברחבת הריקודים של סמבה וקשקשנים ובלונים ובלגן ברחבת הריקודים. הופה! בואו כולנו לרחבת הריקודים יחד עם האור. הופה! כולם עם הפנים לבמה, שימו לב למאור. מאור מזמין את כולם למקרנה, לריות כפיים עם מאור לריקוד המקרנה. איפה כפיים? לריות כפיים בשורות, כולם שורות עם הפנים לבמה. מי שעושה את הכי יפה, מקבל דיסק במתנה. קדימה. בוא נראה את התמות. בקצב. השיר שמשגע את כל העולם, 100 פעם בטלוויזיה ביום, וכולם בקצב. היי! Alegría Macarena, cuerpo para la alegría sonora. Tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Alegría Macarena, tu cuerpo para la alegría sonora. Tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Never you ever done my boyfriend, the boy who made me Vitorino. I don't want him, couldn't stand him, even though you're so high. Now, come on, what was I supposed to do? He was on time. Two friends were so fine. Tu cuerpo alegría Macarena, tu cuerpo para la alegría sonora. Tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Tu cuerpo alegría Macarena, tu cuerpo para la alegría sonora. Tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. ¡Vamos! ¡Yay! וגם הגר הגמונה רוקד לתוקת יפה על הבמה. גם מהגר מגיעות מגיעות שמיים. הופה!
Acabo en encima de los Iván Susi. Seguramente llevo. ¿Qué es la música? Acá voy. Seguramente es la música. Acá voy.
قابلنا شوية ثلاثة وبس والمزيكا الغناء والرقص ثلاثة وبس والمزيكا الغناء والرقص يلا يا حبيبي يلا يا عيوني يلا يا حبيبي يلا يا عيوني يلا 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 يا حبيبي תתראה מראי קריב, שיהיה לכם קצב לאכול בתיאבון. אתם מוזמנים לשבת לאכול בתיאבון? כל הכבוד, מגיע לכם לשבת לאכול בתיאבון, וזה הזמן לשבת כי צוות המלצרים כבר הגישו לכם לשולחן את המנה העיקרית, ואנחנו גם בהחלט עובדים בשיתוף פעולה עם המטבח שהאוכל יהיה חם וטעים. אז בתיאבון לכולכם כמה דקות של אכילה, לאחר מכן יש גם טקס חנה מרוקאי עם מוזיקה מרוקאית ועם תלבושות ועם דברי מתיקה. שיהיה לכם ערב נעים ממני יוסי אלון וכל הצוות שלנו כאן. שיהיה לכם כן, בטח שיהיה במזל.